selam ve sabah selam lekulam ve lekul müslümanı ve rasum lağun selibajut yub lehaim lehaim ve lebroche עשה בסדות נמצא בסמיות מיוחדת. למה? כי חוץ מזה שעשה בסדות נמצא בסדות סדות חנוכה של הנר האחרון של חנוכה, אלא עשה בסדות זה גם כן סבת ערב איתבן וגם סבת נכון לאיתבן בעצם בהתבן זה הניצחון של הספרים כמו שאמרנו בהתבדת הקודמת שהיה קטרוג גדול על הרבי ובהתבן התבטל הקטרוג ואת כל הסיפור בעריכות בהתוועדות מחר בלילה בעזרת השם או ביום ראשון בלילה בעזרת השם אז נספר את הסיפור המלא אבל עכשיו הסיפור זה ככה קרוב משפחה של הרבי הוא גנב ספרים מהספרייה ב-770 בתופים זין אז הרבי הוא תקף את כל מי שקונה את הספרים האלו ובעצם כל מי שמחזיק אצלו את הספרים האלו הרבי אמר שכל מי שמחזיק אצלו את הספרים האלו אז זה כאילו הוא מחזיק אצלו בבית חומר נפש ובסופו של דבר הספרים הוחזרו לספרייה באיתבן וזה סיפור בקצרה אבל באריכות מחר בלילה בעזרת השם או ביום ראשון בלילה. אז כמו
insanlar mısın? Sait ibadetinde Sait ibadetinde ilk sura İmayam akhron sul Hanuka. Ad natkhil lilmad ma'amir sul Rabbi mi Müslüman sabit parantat mikel leyl dört hanuka. Bayamas meni nötri nüfnil menatı gıgay meyir. Dört hanuka da min bek gıgay meyir. Oyun oyun. מהטעם ממזה שבחנוכה קוראים את הקורבנות ולמה קוראים את הקורבנות בחנוכה ולפי שבחנוכה חינכו את המזבח דוגמן חנוכת המדבר בפעם הראשונה על ידי קורבנות הנשים ומזים מובן בזמנת ימי חנוכה עם דוגמת זמנת ימי המילואים וכמו שזמנת ימי המילואים לחלוק לבית סביבת ימי המילואים וימזמיני על דרך זה ובזמן את ימי חנוכה שימזמיני וחנוכה נקרא על פי מנהג ישראל גם בשם בפני עצמי זאת חנוכה שזה היום ומבייר בדבר מנחיל ברוך שנשא ניסים לאדמור הזקן בעל התניא עם הגאות והערות של הסמך שדק שזה הנכד שלו. שאין מזמיני למילואים וכן שאין מזמיני של חנוכה ומלכות ולא כן נקרא בשם של חנוכה. כי זאת היא מלכות. והנה היא ידוע, זה בשמיני שני עניינים, בשמיני הוא למעלה מהשבע טלפונים, ואז הוא חפר באותיות של תיבת אז, אלף הוא האות א' הוא רוכב על האות ז', דשבע עם שבע תמידות, ושמיני ובינו, ושמיני ומלכות שלמטה משבע תמידות. וכמו כן ובנוגע לימי זמיני למילואים שכתוב בלקוטות תורה
Sırf bunun için bekliyorum. Hatta o sakın şu an ulema ile müslüman ben sizden meyem biliyorum. Ben beni vele müslüman ile biliyorum. Ve Tevhid Kudüs'ü yapıyorsun. O Kibir Kudüs'ü diye Amsak'ı bir mahkum. Mini Selimat'ı müsteva. O ולכל רון צריך לימור. שעד דרך לב בנוגע ליום השמיני של חנוכה. שיש בו את שתי הפירושים האלו. זה שביום השמיני המשוכת במלכות ולכן הוא נקרא דוד חנוכה. שמיני סלמטו משבע. הוא לפי שהשורש שלו הוא בשמיני סלמעלה משבע. אבל מזה שבמים הרנ"ל שמבאר את עניין היום השמיני של חנוכה, אז כתוב בתחילת העניין רק הפירוש הזה שהשמיני ומלכות. ותדאוג כי בהיעדרותם שנבוא רימיניון זמן השמי מילואים שימו ובוהם שני הפירושים דשמיני, משמע שקורניאני של היום השמיני דחנוכו הוא המשוך למטו ויובן זה על פי הידוע דבמעלת המים שכוח המים שבאדם הכוח הכי תחתון הוא דוגמת סורת מלכות. כמה עניינים. דשאל ידי מי שדווקא נעשה עליה בכל כוחות הנפש. וכידוע אמר שלל זה מבלי מכלי הגבה נקרא לב ירו. שאלתי ידי שמעמידים אותו תחת כל זה הדבר שרוצים להגביה, אז דווקא הוא זה שמגביה את כל הכלים. וכאשר מגבים את הדבר עם שייר איתו, אז זה החלק התחתון שבו הוא נשאר למטה. וכמו הגבהת בית, שבכדי שבא לו, זה מים ארוך. נגיד רק את הנקודת של המיימר הזה זה על
αλλά για μας μείνει το Χάνουκα, το τραγιό μου. Βέλα, χόνσεχ. Νικμόγατα η τυβάδου τα μελουχέτη τα νότου. Η τυβάδου του έρευν σαμπέν του διδανόνσαχ. Διδανόνσαχ. וכיוון לזה שצורך לחכן להביא את המשיח. נייסוף. אז להאמין בבית המשיח. גם לחכות לזה. וההלכה. זה עניין של הלכה. ולכל הראש קיום העניין, כמו שבפסוס ובמעשה בפייל, ונגמור את ההתוועדות בתקווה גדולה, שתכף מיד ממון, נזכה כולנו ביחד. עוד אפילו לפני ידיד הנוסח, נזכה כולנו ביחד. עוד לפני סביב להתוועד עם הרבי בעיר הקודש שזה בירושלים ובהר הקודש שזה בהר הבית ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד ממון לחיים, לחיים ולברוכים.